לכבוד הוא לי, בשם חברי ועד האיגוד הקרדיולוגי, להעניק חבר כבוד של האיגוד לפרופסור שלמה בחר על תרומתו העצומה להתפתחות של רפואת הלב וכלי הדם בישראל. פרופסור שלמה בחר ניהל משנת 1980 ועד שנת 2010 את העמותה הישראלית למנע התקפי לב, אשר ביוזמתו ובמסגרתה בוצעו מחקרים קליניים וסקרים בולטים שהעלו את קרנה של הקרדיולוגיה הישראלית ברחבי העולם. ברצוני לחלק איתכם חוויה שהייתי שותף לה בשנים האחרונות במסגרת הכינוס של האמריקן קולג' אוף קרדיולוג'י. מדי שנה מתקיים יום עיון במסגרת זו, אני סיפרתי מקודם על כך, עם דגש על המזרח התיכון, במטרה להביא את כל מדינות האזור לדו-שיח. דעו לכם שקרדיולוגים ברחבי העולם ובעולם הערבי מכירים היטב את פרויקט האקסיס, אשר אתה, שלמה, תרמת להצלחתו יותר מכולנו, ומלאי הערכה לפרויקט ורואים בו ובתוצאותיו מודל לסקרים במדינותיהם. אך חשוב לי להזכיר שבעמותה נוהלו עוד פרויקטים רחבי היקף, כגון ספרינט בתחילת הדרך, הביפ שמוכר למבוגרים שבינינו, וכמובן הנאסיס עם הנוירולוגים וההפסיס עם האיגוד הפנימי, כדי לבדוק את תחום אי-ספיקת הלב במדינתנו. בזכות פרופסור בחר וצוותו יש בידינו היום תמונת מצב לגבי תחומים אלו, ועוד היד נטויה. שלמה יותר מכל הוא רופא ישראלי הקשור בכל נימי נפשו להוויה הישראלית, ורואה בקידומה של הקרדיולוגיה ושיפור הטיפול בכלל אזרחי המדינה בכל אתר ופינה מטרה מקודשת. פרופסור בחר עלה מבולגריה מיד לאחר הקמת המדינה ושירת בצה"ל כמפקד מחלקה בחטיבת גבעתי. הוא הקים את משפחתו כאן ולו שני ילדים וארבעה נכדים. את לימודי הרפואה וכן השתלמות בקרדיולוגיה השלים בצרפת בין השנים 1957 ועד 1967. משנת 1967 ועד שנת 2010 היה קרדיולוג בכיר במכון הלב במרכז הרפואי שיבא. הוא קידם את נושא הנתן במרחב דן, ניהל את יחידת הביניים של מכון הלב במשך שנים, וכן הקים ביחד עם פרופסור נויפלד, ולימים ניהל את מרכז ההחלמה בכפר מכביה. במסגרת האיגוד הקרדיולוגי נתן שלמה את תרומתו הרבה כל השנים, ובפרט שימש כמזכיר כללי של האיגוד בין השנים 1985 ועד 1987. מבחינה אקדמית פעילותו יוצאת דופן. הוא פרסם למעלה מ-280 פרסומים מדעיים, שרבים מהם יצאו לאור בעיתונות מדעית קרדיולוגית מן השורה הראשונה, עמד על במות של כינוסים מדעיים רבים בעולם כדי להציג את מיטב הקרדיולוגיה הישראלית, והדריך עד היום למעלה מ-40 סטודנטים לתארים שונים. מאז שנת 1993 שלמה הוא פרופסור חבר בחוג לקרדיולוגיה בבית הספר לרפואה על שם סקלר באוניברסיטת תל אביב. במכתבו אל הנהלת האיגוד, עם היוודע לו דבר הענקת מעמד חבר כבוד, מביע פרופסור בחר את תקוותו, ואני מצטט, שקברניטי העמותה והאיגוד ישכילו להוביל את האקסיס וסקרים נוספים להישגים מרשימים לעוד שנים רבות, הודות לשיתוף הפעולה המתהדק בין האיגוד, העמותה למנע התקפי לב והמרכז הלאומי לבקרת מחלות מיסודם של משרד הבריאות ושירותי בריאות כללית. על תרומתו האדירה של פרופסור בחר לקרדיולוגיה בארצנו ובעולם, ראינו באיגוד זכות גדולה להעניק לך מעמד של חבר כבוד.